כתמים של צל או שמן ריחפו על הקירות, וסבתא אז הוציאה את צמיחת תפוח בריח נפתלים בשעת כיבוי אורות, ורחש לחישות בבית הסמוך. כתמים של צל או שמן ריחפו על הכתמים של צל או שמן, כיסו את הקירות, וסבתא פה איתי בחושך המפחיד. האור באישוניה דולק כעששית. ספרי לי שוב על אז, ביקשתי כמו תמיד, והיא סיפרה לי שוב נוגה וחרישית. וסבתא פה איתי בחושך המפחיד. לפני הרבה שנים הייתה אז מלחמה, ברחנו לסיביר ברוסיה הקרה. ממי ברחתם סבתא? ברחתם אז ממה? ברחנו מפולניה, הכל היה שם רע. לפני הרבה שנים הייתה אז מלחמה. הייתה אז מלחמה. ומה קרה שם בסיביר הרחוקה? אמי חלתה ומתה, ולא הייתה תרופה, לא הייתה תרופה, כן, ככה זה קרה. ומה היה ביום ההוא של הסופה? מה קרה שם בסיביר הרחוקה? הייתה סופה של שלג, היה אז קר מאוד, השלג נערם עד גובה המותניים, ואח שלי הלך ליער לעבוד, הוא היה אמור לחזור בשעות הצהריים. הייתה סופה של שלג, היה אז קר מאוד. הייתה סופה של שלג, היה אז קר מאוד. ולמה לא חזר? ספרי בבקשה. את הגרזן הניף וברגלו פגע. בגלל השלג לא הייתה לו שום תחושה, לא הייתה לו שום תחושה. אז איך בסוף גילה? אז איך בסוף ידע? ולמה לא חזר? ספרי בבקשה. השלג הלבן נצבע כולו אדום, אדם נזל מכל הרגל השוטטת, ואיך חזר בסוף? אך סבתא אז תדום, ברגע זה הייתה לפתע משתתקת. השלג הלבן נצבע כולו אדום, השלג הלבן נצבע כולו אדום, השלג הלבן נצבע כולו אדום.